אורית אחרון ודיברו נוברי דאל אס מנחת אשר הוא חכם דירושלים והיא אסקריטו אנסטה דיברו און ארטיקולו סוברי לב סיגון האופיניון זה אסטה חכם לד אס אונה פרסונה דפרנדר וד אין שבת אסה פקדו דאורייטה כאסה פקדו, כאסה מלאכה מכה ופטיש אסה אחור ירושלמי בן ירושלמי סקריטו היי דרבי יוחנן ובשום בן לקיש לדוס חכמים גרנדה דאס קיביון ירושלמי לדוס בוסקרון תודוס מלאכות כאי אמונו אינקונטרלו נקדה מלאכה ומלאכה ככי זיציר למתת מלאכות הקדה אונו למתת הולדות איתודות התולדות כאינקונטרלו איתודות זיצירון קדה אונו עקה פרטנסה דאסת מלאכה שינו אינקונטרלו נדה אסת מלאכה פרטנסה דקה וזיצירון מכה בפטיש וזה יכול לצאת כי תמיין שיגורו זה אס סרס תעשונטו, קוסה גרנדה, קוסה אימפורטנטה, ניסית הכה, ניסית הסר, נו פוי זה פונה לו לנגון מלאכה, פורקי הכי נו איפוי לו, נו לא קלנטר נדה, נו נולי עם אוויר, נו מבשל, נו זה סיני נדה, סיני נדה קטע מלאכה, מלאכה את מכה ופטיש. אז למה שיתיב נותן מכה ופטיש, שיתיב? היא תמיין אלקטריסידת סיגון אל תמיין את מכה ופטיש. כל כך פרנדר אלקטריסידת, אס מכה ופטיש. נגועת. ככה שיפרה, אס מכה ופטיש, אס אימנטו, קוסה גרנדה, קוסה אימפורטנטה. זה יצא למונדו, זה הוא סמוס לפוארטה קאי מונדו, ברעשר קוסה גרנדה, אס מכה ופטיש. ואתה כאיסירו רבי יוחנן ולאסה כאיסיגון אס. פשוט אס. איזה רחם, אינטרוינון, לוגר דליקדו. ונברו דיסה עדין מאוד. פורקי דליקדו, פורקי אלס אוניקו, ודיסה אסטרסונטו נבו. תודה רבה גאונים. המשנה ברורה, רב חיים דגוסינסקי, רב חיים עברית, כתודה גאוני העולם. ולכנרסון אנטריור, נינגון עוד אלו נזיך ומרכה בפטיש. ניל אותו סרבנים לישראל דיינרס ישראל, רבי שלמה זמן אוירבך, למשה פיינשטיין, תוזוס פוסקים, נדי, נינגונו, נזיך ומרכה בפטיש. ופור לעצונו כהזיך עוד אס קוסה גרנדה, קוסה גרנדה, נבריאו דיסה יצירה, יצירה מופלאה. זה מכה בפטיש, סיגון אל, ג'ופר גונטו, אם נליב עוד נוטוטו, סוב ראל, ג'ופר גונטו האי, איתונסס מכה בפטיש קס, לדפיניסיון סיגון רשי, איתוספות יגמרה זה נוטוטו. מכה בפטיש אס, לאולטימו, גולפה, סוב ראל, סודן. אל... יוקי. יוקי. נדה מס, אס קוס הגרנדה, אס קוס היצירה מופלאה, את כוס האיפורטנציה, את כוס המס פשוט כאלו לנו, זה אשר מעשי. וזו יפיקו לירושלמי מנות הפורמה, בנות הנה כבר כל, לאסונטו דנוסוסוס כמו מכה בפטיש. אוריתה. מיין פרצו זו סרמטה ביות דוס, טרס אסיקולות, נד המס. זה טרס אסי, דוס דיסה, זה אס אוגדה בחול, יאל יכול דאס מכה בפטיש. מכה בפטיש זה פיינסו דטוס מונדו קונטרה אל, אינטונסס פוידה נוסוטוס פנסרו תלסו מבטא. ורוסייאל סוגדה לכל, פוידה גנר דוס קוסה זה פרמיד מוי פורטנטי. אונו דוס קוסה כמולד טעמים מוצ'ו טיימפו, אלס לוסיטיפיסוס נואבוס, או אונו קדה אונו דהיר. זה אין שבת. זה טוב. אגילת אל תן אובליגציון זה פסר יום אונה קסה זה אונה זה טרח אנה גוביירנו זה פרנדר פולומנוס דוד וסס אל הלוס זאת אומרת קמינר זאת אומרת קמינר פוקיסטו נו
hasta la mitad de la carne para prevenir de prender. Ahorita no. En la mañana puede. Si usted ahí no hay nadie en el coche, pero en la mediodía es poco difícil. En la noche así normal es difícil. Seguro de usted es ahí, ahí. Ahí, ahí camina. Ves prender la luz. ¿Qué hacemos? Y si se cruza al otro lado y nos está rejugando, ¿quién desmayado? Hay otro. Del otro lado hay otro. Entonces va a prender el otro. Entonces, casi no hay forma como caminar en este asunto. Entonces, ¿qué hacemos? Yo dice, en la calle es problema grave. Ahora, en edificios, más fácil. En la calle tenemos poquito menos problema, porque nadie no necesita la luz, porque hay luz de electricidad. Es de base, no me escapen, hay que apoyar. ¿Por qué hacemos en edificios? Ahí está, hay oscuridad, absolutamente. La persona quiere la luz. ¿Qué puede hacer? Yo pienso, la manera más mejor de todos es LED. Poner ahí, pedir, usted va a poner de su cuenta LED en el lugar de donde usted pasa. Si es LED, toda esa prohibición solamente según la mayoría de los posquins que vemos hasta ahorita, un día después. Usted va a ir ahí, de verdad, si no me escaben. Sí, crece, más razón si usted está a los ojos y camina, aunque sea no está a los ojos, vamos a decir está a los ojos, de verdad, si no me escaben, sí, crece. De lo ni jale, de un día después, está muy, muy, muy fácil para decir político. Entonces ahí la ganamos mucho, mucho con este. Hay otra cosa, hay lugares de Batekneset, yo escuché de ellos apagar la luz absolutamente. En Shabbat de mañana, venir el doy y prender todo. Ahí está el problema. ¿Cómo puede tener melajá de oraita? Ellos dicen Tzorje Rabim, cosas así. Es cosas muy light. Si usted va a hacer luz como este, somos solamente un de jod, אז שבות ועובדה לכל במקום מצווה כואל יפוזר איזה מוצ'ו מוצ'ו מס יחירו מס מוצ'ו מכל אין איזה פורמה